שלום, אני דקלה מור. לפני הפסח הבטחתי בפייסבוק לשחוט איזושהי פרה קדושה. וישר נזעקו חברי הצמחונים, מה לשחוט, מה פרות? אבל הביטוי הזה עושה את העבודה ולכן אני בכל זאת אשתמש בו. ואני אשחט כאן פרה קדושה. ואיזו פרה קדושה? המקוריות. אנחנו תמיד רוצים להיות מקוריים, תמיד אנחנו מנסים להמציא משהו חדש. תמיד לכבוד פסח, לכבוד כל איזשהו חג, אנחנו מנסים לברך באיזו ברכה מאוד מקורית. אבל אני אומרת, עזבו אתכם מהמקוריות. יש דבר כל כך מרגיע בשגרה הזאת, כולנו מתכוננים לאותו חג, כולנו מתכוננים להגדה, כולנו מדברים על הסמלים של ההגדה. יש משהו מבורך בשגרה הזאת, זה הבסיס שלנו, משם אנחנו יכולים לפרוח ולצמוח. לא תמיד חייבים להיות מקוריים, אפשר גם להצמד לשגרה. ולכן אתם רואים את המצות פה על השולחן שלי, ותכף אני אביא גם כוס יין, לא לפני שאני אספר לכם, שקראתי שעשו מחקר ש-60% מהישראלים רבים בליל הסדר. טוב, מה הפלא? כן, האיחוד המשפחתי הזה עושה כל מיני ניצוצות. אז אני מאחלת לכם הפעם לא להיות באחוזון הגבוה, אני מאחלת לכם להיות באחוזון הנמוך של אלה שלא רבים בליל הסדר. 40% זה בסדר, אפשר עוד להצליח. חג שמח לכם, לחייכם, ותזכרו, השגרה גם היא יש בה ברכה. לא תמיד צריך להיות מקוריים, אפשר גם להיות קצת שגרתיים. לחיים.